Birthright Excel is a 10-week long program for worldwide Jews who can come and experience a summer working at a high-tech company, a venture fund. העובדה של תגלית אקסל זה לייצר איזשהו קבוצת אנשים, פרופשיונלס ברמה הכי הכי גבוהה, שהם אמריקאים, שמגיעים לישראל, רוכשים הרבה מאוד ידע מקצועי על האקוסיסטם הישראלי, ואז חוזרים חזרה כדי בעצם להיות השגרירים שלנו שם. אני בעצם הייתי מנטור בתוכנית מהמסלול הראשון שלה. זכיתי בתוך התוכנית הזאת להכיר באמת אנשים יוצאי דופן across the board, אבל הקראון ג'ול זה מייקי. היו לי הרבה מאוד מתמחי אקסל, אבל הקשר שנוצר עם מייקי הוא באמת one of a kind. My first impression of Roy is incredibly approachable, incredibly genuine. He has this smile that just was so inviting. So after my internship at Checkpoint, Roy and I stayed in touch over the next 2 years. ואז הגיע היום שבו מייקי כותב לי את המייל הבא. רואי, תשמע, אני עושה עלייה, אני הולך לעשות צבא בגרעין צבר. אמרו לי להזמין 3 אנשים לטקס ההגעה שלי, הפתיחה שלי, ואני רוצה שתהיה אחד מהם. הגעתי לארץ, לא היה לי עוד אנשים להזמין לטקס. בשבילי, תגלית זה היה המשפחה שלי פה בארץ. פתאום הגיע האימייל הזה, out of the blue, אני מגיע לטקס של מייקי, ופתאום הכל מתחבר. כשרואי הציע לי לבוא לישון פה, עפתי על ההזדמנות. פשוט התחבר לכולם. In a heartbeat. גם לילדים וגם לצחית וגם אליי. זאת אומרת, זה היה באמת באמת תחושה ש-it meant to be. For me, Roy is this like perfect combination of a father, a friend, but also a brother. Practically, אימצנו את מייקי, אימצנו חייל, אימצנו לא רק חייל, אני רוצה רגע להשוויץ בילד שלי, לוחם בסיירת נחל. If it wasn't for Birthright, I might not be here in Israel. Coming up to 7 years in Israel, every year that comes by, אני כאילו אומר, יש, אני עושה את זה, זה קורה. ועוד חודש יהיה לי בת פה בארץ. תגלית ששינה את החיים שלי. יש פה גם עולם ערכי שנכנס לתמונה. לייצר פה ערך של נתינה, לתת דוגמה לילדים שלנו ולמי שסובב אותנו לאיך נראה כזה דבר. ואני חושב שזה דבר ענק. אלמלא תגלית אקסל היינו משפחה מסוג אחד, ואם תגלית אקסל או אחריה, אנחנו משפחה אחרת.